רק שלטוע ירצון. ירצון שהמקום הזה יגדל, שאמר פה על כל ששור וכל שמחה, כל תורה, וכל הלכה ירצון. אנחנו בעזרת השם, נעסוק כמה דקות עם סמי. שמה? אני רוצה לעסוק בזמן שיש לנו, קודם כל, ברוך השם שאנחנו זוכים בחג ככה להקצות, בפרט בשעה כזאת, שיעור תורה, זה, אני אומר לכם את זה, לא כפרגון. נמצא בבית כנסת, לא אשקר. זה אין לתאר ואין לשער מי שמגיע לשיעור תורה בחול המועד בתשע בבוקר. אני אומר לכם את האמת. בעולם התורה, בכל האזורים בני תורה החרדים, עכשיו קמים להתפלל. בצלות, בתי כנסת עכשיו, אין מושג כזה, תעשה שיעור, אני ברור שיעור, אחר כך. אולי אנא הושע. תגיד שיבוא למושב. אה? שיבוא למושב. במשה. עכשיו אני זוכר אותך. אז ברוך השם, השאגת הרי אומר, יש שאלה, אני אומר את זה בדרך, ותמחו אותי, אבל זה אמיתי. מרת כותב בתו קוף חפטט, סימן שלם עוסק במצוות שמחת יום טוב. תודה רבה. תודה רבה. זה נפגיד. יש סימן שלם עוסק בשמחת יום טוב. ולפני כן, לפני יומיים היינו בשמחת בית השואבה, היו כ-780 איש, רובם אברכים ורבנים. הביאו שתייה אחרי הריקודים, כולם מזהים, חלקו טרופיות. לא מביא לאנשים שהם משהו. מהדרים, אז כותב מרן, ומי ששותה אפילו מים רק בסוכה, הרי זה משובח. עשה שמחה בית השואבה. סוכה לא בנה. רק מים? איך? לא, אפילו מים. רק מים או מים רק? אפילו מים. אז אמרתי להם, מצווה לשתות חוץ לסוכה. הפכנו את היוצרות. אמת או לא אמת? אמרתי להם, מי שעכשיו שותה, מקיים מצווה ששותה חוץ לסוכה. איך יכול להיות? שבו גרם גדול. חידודון. איך? בגלל המצווה שהשמחה טובה. מצווה? מה שאדם לא חייב. מצווה אבל? המצווה. איך נראה מצווה? תגיד, אתה לא חייב. קיים את השמחה, אפשר למשוח. איך? נמשיך לסמוח. שמחה ביין. שמחה לא בטרופית. ביקוח נפש. לא, עכשיו שולה הוא צריך. ביקוח נפש. התעלה. אז אני אגיד לכם, הכיוון שאתם הלכתם, אני אבריק את זה קצת. אדם עכשיו נוסע לכותל. הוא מעדר לשתות רק בסוכה. באמצע הרדיות ירושלים, נהיה פקקים, אבל אדם מזיע. חבר בקבוקים קרים, אשתו שאותה ילדים שותים, לא, אני משל, מעדר רק בסוכה. כותב הגאון הרב אוירבך, הרי זה מזלזל בדרשת רבותינו שאמרו תשבו כעת את הדור. ומה שמרן פסק הרי זה משובח, זה במקרה נורמלי. יש לי פה בית כנסת, פה סוכה, תעשה בסוכה. אני בסלון, קחת בקבוק, אתה עכשיו בשמש. הרי גם כשהיית במצב נורמלי, נגיד אני לא שותה ברחוב, נגיד כל השאר, אבל אם אני אצמא מאוד, אני אעצור תחנת דלק, לפני שתייה ואשתה, נכון? הוא אומר, אם אתה לא שותה, אתה מזלזל בדברי רבותיך. תראו, כוח ההלכה. אותו דבר בשיעורי תורה. אתה לא יכול לרוץ משיעור לשיעור. חול המועד נהיה יום העצמאות 2. לא הולך. זה שמחה לומר את זה. זכות. יום העצמאות 2. ולא עומדים בביקוש, כמה שיעורים ומלאים, עלינו בסדרות, בגן יבנה, בתי מדרש מלאים, מלאים. כולם ברוך השם, שמחת החג, כותב השאגת אריאל. הרי מרן כותב בתו קכ"ט, סימן שלם עוסק בשמחת יום טוב, צריך לדעת את זה. יש הלכה מה זה שמחת יום טוב, זה לא מוסר או טיפי, זה הלכות. יש לך מי ססון?
עודי בשמחה תודה. יש הלכה שאדם חייב בחג לשמח את אשתו. חייב לשמח את בניו ובנותיו. את אשתו איך משמח אותם? קונה לה מתנה לחג. מה זה בורא? שולחן ערוך. שולחן ערוך. עבודה דור לכם, מי שלא מקיים את זה, לא קיים הלכה בשולחן ערוך. זה לא טיפ. אני צועק את זה כל הזמן ברשת, זה לא טיפ. שתי החגים או חג אחד? לא רק שתי חגים, ולא רק שלוש חגים, שלושה רגלים, לדעת מרן רבי עובדיה גם ראש השנה. יחמיר, יש לך כוח עליו. מה אתה רואה? איך? מה אתה רואה? צריך לבוא בה. לא, לא, לא תוך. יש מסתפקים על יום העצמאות. חבר עובדיה נוקד גם ראש השנה חובה לתת לאישה מתנה. למה הוא שאל זה המודרני הזה, זה לא עובד היום? אני יודע למה הוא שאל זה, לכן כתבתי הלכה בספר. יש, העולם חי היום, עולם מודרני. מה כותב? תקנה לה בגד. האחרונים אומרים, אין לך כסף לבגד? קנה לה נעליים. יהודי אחד עבד שם בחברה קדישה, עבר את הגיל 100 בהרבה שנים, ולא רוצה להיפטר. אחד אשכנזי אחד, לא רוצה להיפטר. אדם חי, בריא ברוך השם, לא תגיד לי, מה אתה עושה שאתה כזה מריחני? בוא נדור לכם, אני מיום שתפסתי את הרעיון, אני מדקדק במצוות שתי מקרא ואחת תרגום. לא מחסיר. פשוט הרב, פשוט. יודעים, אצל המרוקאי, שמזכיר במי שיום הרוחאי, כולם עובדים. סיפר לי הרב מייר שהיה עורך אצל איזה רב ספרדי ברמת אשכול, 300 איש ספרדים היו. זה עוד הרשם אומר. אומר הזוהר, רבי שמעון בר יוחאי, כולם. זה אומר לי שמחפש מי נכנס, נו. אז הבנתם מה אמר רבי שמעון? הוא אומר, תגיד לי, מי קושי נכנס? הוא לא קראנו תופס של רבי שמעון קמים. אז אמר להם, אחרי זה הוא נפגש עם הרב ווזנר חלושה, היה זקן מאוד. דיבר איתו הרב ווזנר, אמר הרב ווזנר, מה לא אמר? בגלל השיטה המקרא והתרגום זכה להם יותר. מה הסיבה למצווה הזאת? מה הסיבה למצווה הזאת שהיא חובה לקרוא שיטה המקרא והתרגום והשכר שלה מריחים ימר ושנותם? מה מידה כנגידה? מה קשור זה לזה? אז הלצנים אומרים, בגלל שהוא לוקח עליו בזמן לגמור את הפרשה, חבל על החיים שלך, על מה חיים אמרנו שלא אותם? זה רק שם, לא? אה? זה רק שם? אמרתי על הצנים. זה המצאה שלי. יש כבר הזמן שם בזבז, מעריכים את הזמן. מי הזמן שלא יקר, תעשה טובה? אדם הכי רותח מעצבים, אפשר לדבר איתו, נראה אותו בקופת חולים, עליי לא תרופה לאשתו, יש תור ארוך, נהיה פתאום אשכנזי קר. 40 דקות משורמה, מסתכל אתה מספר זז. מי עכשיו? אתה האחרון, אתה גברת, כן מספר, אל תשכחי. נהיה סדרה. 40 דקות שרף בקופת חולים יום שישי, שיקרא את הקמול לאשתו. זה, יש לו זמן. שתן מקרא ואחד תרגום. אין זמן, אין זמן, החלות לשבת. הכל מתחיל מהמוח חומר. בכל דבר ודבר. הכל מתחיל, שלא יספרו לכם סיפורי סבתות. אין דבר שקשה. אין דבר עומד בפני הרצון. אני מכיר אנשים אצלי בשיעור, סוגר ביום, לא יודע, שתי קופסאות. אומר, מגיע השבת, הוא לא שומר שבת. אומר, מגיע השבת, אני לא מסוגל לגוח בסיגרים. נוסע באוטו. אבל איך אתה איך זה? אין, גם אני רוצה, אני לא יכול להשם. הכל מתחיל לי. מי שיחליט שהוא נכנס למצווה הזאת, יראה שזה זורם כמו מים. מה הסיבה, אריכות ימים ושנים, בעניין הזה ששני המקרא ואחד תרגום? מה הסיבה? מצינו ב...
הזה בראשונים ובאחרונים שלושה טעם. טעם אחד רבותיי, ויש הגראות על הגמרא, הברכות, נקרא הגרא הורביץ. הוא מסביר מדוע עריכים הכי אהבו שלותם. הוא אומר ככה, ידוע מי שקוראים לו לעלות לתורה והוא לא רוצה לעלות, הוא אומר בוכריס, שלמה, תעלה, לא נכון, תודה, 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 עזוב, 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 רב מנן מקצרים ירם ושלותם. הוא צריך להיזהר לדבר הזה, גם הגבאים צריכים לדעת לשאול בן אדם, לא לעלות אותו, הוא לא רוצה לעלות, לא אומרים לו תעלה. עכשיו, למה הוא לא רוצה לעלות? פעם, איך היה? כמו היום התימנים. אתה עולה לתורה? אתה צריך לקרוא. אז מה יעשה האדם שלא יחיד? מה יעשה האדם שלא יחיד? לא יעלה. לכם, כל המשלים פשוטיו עם הציבור, מעריכים ימיו ושנותיו. ככה הוא יכול לעלות לתורה, כי הוא יחיד את הקריאה. זה העיקר התקנה כתוב במשנה. יש טעם נוסף שאין לי הסבר בטעם הזה, אבל כך כותב הגאון מהימנויות על הרמב"ם בהלכות תפילה. אם מחר לא ישמע את הפרשה כמו שצריך, לפחות יצא ידי חובה ושתיים מקרב אחד תרגום שקרה. ואותה, כדי שיהיה בקי בתורה. עכשיו, זה הטעם של מצוות קריאת שניים מקרב אחד תרגום. עכשיו רבותיי, אני רוצה לתת את הסולם, סדר הקריאה. יש, אני קורא לזה למתחילים, ויש להם שודרגים. שתיהם יוצא ידי חובה. אבל יש בן אדם, עובד כל השבוע, יום שישי, אין לו זמן. אין לו זמן. אז רבותיי, הגאון רבי אליהו מבין, לקח נהג. חילק את הקריאה לפי ימים. מי יום ראשון בבוקר? אני לא יום ראשון בבוקר. מרן כותב רשפ"ה, זמן תחילת שניים מקרא ואחד תרגום, מיום ראשון. אלו הספרים, בלי להגיד שמות, שכתבו בני דורנו ספרדים, כתבו ממנחה, זה טעות ומכשול לרבים. למה טעות? מי שקרא לפני זמנה הסכמת הפוסקים לא יצא ידי חובה. מה שהמשנה ברורה כתב על מרן לאו דווקא, זה לדעתו או לא לדעת מרן. איך נהיה לאו דווקא? זה מחלוקת ראשונים, למה לאו דווקא? למה לאו דווקא? אם יש מחלוקת ראשונים, יש מחלוקת ראשונים, מתי מתחיל הקריאה? יש אומרים, אי אפשר שיתחיל במנחה. למה אי אפשר? כי אי אפשר שתי פרשיות באותו יום. תחליט, מה היום? בראשית או נוח? האזינו או זאת הברכה? יש טוענים לא? התחילו במנחה פרשה חדשה, אפשר להתחיל. מרן מה כתב? יום ראשון מתחיל. למה אני אגיד לך דווקא? שאלו אותי, אז למה משנה ברורה כותב ככה? זה לא פעם ראשונה שמשנה ברורה מסביר כאילו את מרן, אבל לשיטתו. אנחנו לא קיבלנו ראות המשנה ברורה. זה אחד הדוגמאות מתוך עשרות דוגמאות שהמשנה ברורה כותב כדבר פשוט, וזה לא כמו מרן. הוא לשיטתו, דרכי משה הביא גם ראשוני, וכך הכריע. אבל דרך מרן כתוב ראשון, וכך פוסק חם עובדיה, רק מיום ראשון יוצאים ידי חובה. יום ראשון, אתה מתחיל עליית ראשון. שני, שני, חמישי, יום שישי, תעשה שישי שביעי. זה למי שקשה לו. אדם עמל את פרנסתו, אין לו זמן, הוא אומר שאין לו זמן, כל אחד לפי הדברים שלו. וגם יש כאילו בהתחלה קשה להם, עד שהתרגום מתרגלים על ארמית, יש קצת קושי מי שלא רגיל. במשך הזמן יותר מתרגלים. אבל הקריאה הכי טובה רבותיי, לדעת רבנו הרי, יום שישי בבוקר, אחרי התפילה, עם התפילין, תקרא את הכל ביציקה אחת. תפתח את החומש, תתחיל מתחילת הפרשה עד סופה, ללא הפסקה. מרן רבי עובדיה, משהו שלא מצאתי לו מקום. הוא היה נזהר אפילו לא לשתות מים באמצע שתיים מקרא ואחד תרגום. חידוש גדול זה. אנחנו כתבנו, מי שרוצה להיעדר לברך על השתייה לפני הקריאה, בקיץ חם לו, בחורף קר לו, לברך על הקוסטר לפני הקריאה, באמצע הקריאה בין הפסוקים תשתה. יש פוסקים, הרב קניבסקי אומר, לא יענה בחור ורושמו באמצע. למה? כותב כף החיים, מי שעושה הפסקה בשני המקרא ואחד תרגום, הרי זה מערב קליפה במלאך שנוצר מן המצווה.
תראו כמה המצווה הזאת חביבה בפרטי הרבים. כמה שהיא נראית פשוטה וקצרה, כתבנו בה 109 סעיפים. 109 סעיפים רק על ה... לא מוסר, הלכה. סתם מקרב אחד תרגום, תשאל כל אחד, מה יש לעשות? שתי פתוקים, תרגום. כמה שאלות ופרטים יש... מה השאלה שלי? הרב כותב, ילה שמיים, יקרא גם רש"י. יש רבנים, היום, מאשכנזים בעיקר, מצאו חפץ חיים. מה כותב החפץ חיים? מי שלא מבין את המקרא, לא יצא אל החוק. תרגום, יש על זה מחלוקת, רבי עובדיה כותב, מי שלא מבין את התרגום זה לא מעקב. אבל על המקרא הוא לא דיבר חמור עובדיה. הם מצאו חפץ חיים בליקוטי מאמרים, סימן י"ח. כותב לחפץ חיים, מי שלא מבין את המקרא, לא נחשב לו שקרה. איך אפשר להגיד דבר כזה? אה? מה, כולם מבינים את המקרא? בראשית הבנו. נוח הבנו. לא משנה שחלק מהפרשה חלמנו. זה עוד סיפור. אבל לפחות אפשר להבין. אבל מה תעשה בתזריע המצורע? אה? ביקרה. מה תעשה ביקרה קורבנות? אז מה, לא יצאו מן החובה? אני הטריד אותי הדבר הזה. למה הטריד אותי? אם החפץ חיים כותב ככה, למה המשנה ברורה לא כותב את זה? זאת ועוד, מרן כותב, ירא שמיים יקרא פירוש רש"י. מה זה ירא שמיים? לא ירא שמיים, לא יקרא רש"י, אבל הוא לא מבין את הפסוקים. מה יעזור שהוא קורא את הפסוקים? איפה אתה? להבין? אבל לא, לא חובה להבין. יש לך אפשרות זה או זה, אין מחלוקת, זה נאורנה. זה נאורנה. עדיפות, לא חובה אבל. בסדר, עדיפות, ישבנו ככה, אבל פי עשו כבחי אומר, רק אונקלוס, לא רש"י. נכון. אבל לא חובה. אם זה חובה, אתה צריך לפסוק, חובה לקרוא את רש"י. או זה נאורנה. למה חובה? כי אתה צריך להבין את המקרא. רבותיי, אבל לקחתי את המאמר הזה של החפץ חיים, קראתי אותו כמה פעמים, סילפו את הדברים שלו. כמו הוא שאמר, לא תגדוב. איך סילפו את זה? חפץ חיים מדבר על חובת תלמוד תורה של כל יהודי שעובד לפרנסה. חובה ללכת ללמוד תורה? איך תלמוד תורה? מחלק תלמודו, שליש במקרא, שליש בזה. אומר, והמקרא הזה שאתה קורא אותו, גם שכל שאתה מקרא מחל תרגום, בתור תלמוד תורה, לא יודעת שאתה מקרא מחל תרגום. אבל אם לא מבין את המקרא, לא קיים את המצווה. על מה דיבר החפץ חיים? איזה מקרא? תלמוד תורה! לא מצווה שאתה מקרא מחל תרגום. שאתה מקרא מחל תרגום, אם אתה לא מבין, אתה מקיים לכתחילה את המצווה. סילפו את הדברים שלו. לקחו משפט באמצע, וכל אחד מעתיק אחרי השני. תקראו את כל המאמר, על מה דיבר החפץ חיים בכלל? איך יגיד החפץ חיים דבר כזה? יכול לחדש דבר כזה? מאיפה הוא הביא את זה? לכן, גם מי שלא מבין את הפסוקים, יקרא את הפסוקים, יוצא לכתחילה, הכי טוב להבין. אני לא אומר לכתחילה, אתה מגיד, בכוח אני רוצה לא להבין, כן? אבל, יש פרשיות קשות מאוד. אם אני אתחיל להגיד לך, לך תבין, לא תצא ראש. הוא יגמור את הפרשה, אחרי אני לא יודע מתי. עם רש"י לא קשה להבין. איך? עם רש"י לא קשה להבין. קודם כל, רש"י לא חוק. ככה המון זמן. יראה שמיים, אה? גם רש"י קשה להבנה. ודאי, רש"י כפשוטו, ביורי מילים. אחד אמר לי, אתה לא מוציא כיבו שבת בקומיקס. היום נהיה קומיקס היום, זה נהיה קטסטרופה. כל שטות קומיקס. יש אחד הוציא סדרת ספרים, אתה כותב בהלכה, מה הדין הכדור הזה, מוקצה או לא? זאת תמונה של כדור. שהם נהיו אהבלים, גם כדור לא יודעים מה זה. כל שטות הוא מצלם. לגו אפשר בשבת? תמונה גדולה על כל העמוד צבעוני לגו. כל דבר תמונה. היום זה נהיה עולם של תמונות. זה נקרא עולם חי. עכשיו, מתי סוף זמן הקריאה? עד סוף השנה. אז רגע, רגע. אז יש לנו במרן, שולחן ערוך, כמה דעות. ידוע הכלל במרן, שולחן ערוך, שמרן כותב הלכה מסתם. פוסק לך הלכה ככה. ואחרי זה אומר, בוא ניתן דוגמה פה. אומר מרן, סוף זמן הקריאה,
במנחה של שבת. הגיע מנחה של שבת, ולא קרא לו את הפרשה, דלפת מצה. זה שולחן ערוך. עד יום שלישי, לא? לא, לא, לא. זה שולחן ערוך עד מנחה. גנדיק, זהו. מנחה. ממשיך מרן, רגע, רבי משה, תאוי בו, לאט לאט. לא גמר, יש עוד זמן. יש מי שאומר, יש אומרים, עד יום רביעי. אבל יש אומרים. ויש אומרים, עד שמיני עצרת. מה קורה שמרן מביא סתם, ויש, ויש? עכשיו זה מחלוקת פוסקים גדולה, איך להתמודד עם מרן בכל מקום שמזכיר הלכה בסתם. מה זה בסתם? כותב הלכה פשוט. תאכל כך וכך, תברך כך וכך. זהו, זה נקרא בסתם. אבל יש מחלוקת עם השמחות. יש מחלוקת עם השמחות. אז רגע, לא, יש מחלוקת. בכל מחלוקת. כן, פה יש מחלוקת. השאלה, למה הביא את היש אומרים? אז יש פוסקים שאומרים, הביא אותה כדי לחשוש להם. או, אם זה להקל, להקל משעת הדחק. מרן רבי עובדיה נקט שמרן מביא יש אומרים, מדוע? לחלוק להם כבוד בלבד. זה הענבה של מרן רבי חוסף. פסק בסתם, זה הלכה. אז למה הבאת את השאר? אדם שלמה אתה צריך לשגע אותם? יש אומרים, יש אומרים, מה זה משנה עכשיו? אבל זה ספר סיכומים. אומר מרן, אני אחרי ההלכה ולא אתייחס לראשון הזה, אני אמצוא כמו הרמב״ם ולא אזכיר את הריף, אני לא אזכיר את הראש, מה פתאום? זה לא כבוד, אני חייב להזכיר אותו. יש אומרים ויש אומרים. מה כך לא כבוד? פה מרן רבי עובדיה מתגמש קצת. פה הוא אומר, בסתם יקרא אחד תרגום, אם זה הכלל שלך, אז זאת אומרת לדעת השולחן ערוך, הגיע מנחה, נגמר. ולכן רבותיי, אדם באמצע החמין, באמצע שאוכל את הקוקלה, כבר רואה את הכוכבים, חייב ניתן. וגם אני נזכר שלא גמר שאתה מקרא אחד תרגום. אני אחרי החמין לא יכול לקרוא שאתה מקרא אחד תרגום. אני נמנם, ירדם כל הזמן. ילך לישון שעה, יקום, חצי שעה לפני מנחה, יגמור את הסיפור. מתי מנחה? באחד ברבע. קם באחד, התעורר באחד, קפץ מסכן, רץ לבית הכנסת. נכנס, ראית מה זה? חסר לי עוד שישי ושביעי. כתבנו בספר, אני אגיד לו, אל תתפלל בו, מנחה, צא החוצה. אך תגמור את הפרשה, תפלל מנחה בשש עם אשכנזים. למה? שעת מנחה, תפילת מנחה. למה? הלכה למעשה לפי המנחה שלך. לא שעת מנחה, מנחה שלך. התפללת, למה? כי אם אתה תתפלל מנחה לדעת מרן, אתה איבדת את הפרשה הזאת. נכון שרבי עובדיה פה מקל ואומר, בשעת הדחק אני נותן לך לצרף עד שמחת תורה. לכן רבותיי נשארו כמה ימים. מי שבפנקס שלו רשום כמה חובות, הוא נזכר שבויקרא הוא הפסיק לקרוא שתי מקראות. רבותיי, יום שני בשעה 11 בבוקר נסגר שנעילה, נסגרים השערים, מתחילה שנה חדשה. זה אם תרד לעולם הזה עוד 2,000 שנה לא תוכל להשלים את השנה הזאת. לכן מי שיודע שלא ישלים את הפרשיות עכשיו יעשה אותו סטרט, ישלים את כל הפרשיות. איך יספיק? מה שיספיק, מה שיספיק יספיק. אם הרוויח השנה מתוך 54 פרשיות, עשה 40, יעשה עכשיו עוד 8-9, אני אתן לו טיפ, לא יעשה פסוק פסוק. פה עכשיו זה דחוק, יריץ, יריץ, יריץ. קח, בר, לא עושה כמו חנוכה את הבדל, אתה תקרא את זה פה, אתה עובד. בוא יקרא. מה קרה לארץ? מה היה? לא תפלת את טוניזאים? אתה יוסיף. עוד פעם, כן, השם מלך, השם מלך, כבר גמר יש לך. אבל דווקא מריצים. מה? תראה, שאת אחת, סוחים על איש אומרים. אבל פה, פה הוא עובד המתגמש. פה הוא מכן. כן, עד שנייה עשרה. עדיף שיקרא את כל המקרא בבת אחת ואחר כך... במקרה שלנו יקרא את כל הפרשה בבקשה. שיספיקו הפרשיות. נקרא פעם אחת? מה יעשה? לא, כל הפרשה פעם אחת. פעם שנייה כל הפרשה, ויאמר קצת תרגיל. בחלום יספיק. אמרתי לך, יא חביבי, מה שיספיק, יספיק. לא, עליך אמרך לגמור. מה שתספיק, יספיק. כי עכשיו שם... איך? זה קום לפי... בדיוק. זה היה דרך אחד בג'רבה, שהיה... שהיה רק...
כאילו, אולי הוא לא שעשו את העניין הרבנות, אז אולי לא יכול לקרוס למקרה, היה מסתכל בכל המועד, קורא את כל הפסקולת. אתה יודע, פעם שמעתי את מורנו הגאון הגדול, רבי מאיר שליטה, הוא אמר פעם, יש כאלה אומרים עליהם, זה סיים את כל הש"ס. כי הם יתרו, זה ידע את כל הש"ס, כל דבר ידע את כל הש"ס. הקצינו ואמרו, זה גומר את הש"ס ביום. שיגמו את כל השתיים כאלה. אין רבותה, אין מה לעשות. אתה לא רוצה, אל תשלים. הנה, אני באתי עכשיו, יש לכם כמה ימים, אפשר לקפוץ על העגלה לחטוף את השנה הזאת. אבל, מי שקשה לו, להתחיל כבר משמחת תורה רבותה. לא משמחת תורה, יום למחרת שמחת תורה. כל שבוע, לא תרפה ולא תנוח, עד שתגמור את הפרשה. אני אספר לכם סיפור. אני גדלתי בירושלים בשכונת הקטמון, שיקגו לשעבר. כשהייתי נער בישיבה קטנה, הייתי יושב כבר בבית הכנסת, שתיים מקו אחד תרגום. הצעירים, יש להם דם בהרצה. ממהרים, לא יודעים לאיפה, אבל ממהרים. מה נקרא פסוק פסוק? זה עצבים. זה מסוכן ללב. אז הייתי מריץ את הפרשה. בא אליי יהודי אחד זקן היום בקטמון, והוא גם, ואני, זה לא טוב מה שאתה עושה. תעשה פסוק פסוק. אמרתי לו, מי אמר? יש קראת כל הפרשה, יצא. היה שם בבית הכנסת, זכותו תגן עלינו, חכם שאול הכהן. זה היה קודש קודשים, צניעות וגדוש בתורה וקבלה. אני הייתי להיות נערים, מרן הרובד היה מתפלל איתנו הרבה פעמים, הנהג היה שכן, אני הביא אותו לבר מצוות וזה. מרן היה מכבד אותו, לנו מבינים למה. אחרי שנפטר, איזה דברים לא דרועה לך. היה צנוע, אין דברים כאלה. גילו אחר כך שעות המקובלים שהיה בא. יום אחד אני יושב, אחרי שהוא נפטר, היה לי כל ערב בירושלים בשכונת רמות. קם איזה עבד אחד, בוחר אחד, פנחס אותו. הוא אומר, תשמעו, עוד דיברנו שם ליהו הנביא, יש איזה זקן בקטמון, אם ראיתי ליהו הנביא. אני שמעתי, תראו, איפה? קטמון, מה לך בקטמון? אני מרגיש שם כל אבן. אתה נביא יעקב אתה. הוא אומר, לא, אני התחתנתי, שכרתי איזה חדר וחצי שם, זוג צעירים, והיה שם איזה זקן אחד, שנדבקתי אליו. חכם שאול הכהן, הייתי ללכת אליו מקווה, סוחב לו, עוזר לו בקניות, לא עוזר אותו. וכל פעם היה אומר לו, כבודו, היה איזה גילול, תגיד, אתה משומע? איזה גילול. יום אחד היה עת רצון, ישב עליו, בואו תקשיב טוב. אני מגלה לך מה לי, גם חבר יודע. רק אחרי 120 תגלית. הוא אומר, יום אחד הוא היה ברובע היהודי בירושלים. דיבר עם חכם אפרים הכהן. מי זה? היה מגדולי המקובלים של ירושלים, אביו של חכם שלום, ראש ישיבת פורת יוסף. אמר לו, רבנו, איך אפשר לראות את אליהו הנביא? רוצה לראות אותו. היו גדולי עולם שלא רצו לראות אותו. היו גדולי עולם של הנביא הבא אליהם. רוצה ללמוד איתם גמרא? תודה רבה, שאתה לא מספיק. לא רוצה ללמוד איתם. למה? ספרים על אחד הגדולים, נביא הבא אליו, היה שולח אותו מהבית, לא רוצה, תודה, תבוא פעם הבאה. הלך לבר פלוגתא. אמר לו, תגיד לי, זה אין לו טיפת כבוד? כל עם ישראל אמרו, זה יש שבת, הלוואי, נראהו בחלום. אמר לו, תגיד לי, לא דיבר אליך, זה נכון? אמר לו, כן, למה אתה רוצה ללמוד איתו? אמר לו, תראה, כשאני לומד גמרא, היופי שבגמרא, המתיקות והשמחה שבגמרא, שאתה עמל, שעובד את הראש לפצח את הסוגיה. אחרי זה פיצחת, זה העמל התורה. אני באתי ליהו הנביא, אין לי עמל התורה. נהג אתכם קושייה, ישר משלום תירוץ. כן, תירוץ ראשון, תירוץ שני. אדוני, תשאר בבית, אל תבוא אליי. זה אמר לחכם אפרים, אומר לו, אני רוצה לראות אותו. אומר לו, מה נראה לך, זה פיקניק? מה זה לראות אותו? מה זה, וואטסאפים נראה לך היום, כל אחד בוואטסאפ רואה את כולם. עובר כמה דקות, הוא מדבר, ככה הוא מספר, אמר לו חכם אפרים, ראית את הראש עבר עם הג'קט? אמר לו, ראיתי, לא התבוננתי. אמר לו, משמיים ליה הנביא עבר פה, כדי שתראה. הגשנו לחכם שאול, אמר לו, כבודו, איך לקרוא? הוא אומר, קריאה הכי טובה על פי הקבלה, פסוק פסוק. פסוק פסוק. מי שקשה לו, יעשה קטע קטע. בתור מתחילים, אני אומר, תתחיל קטע קטע, שיהיה לך קל. יש פוסקים שאומרים, כשאתה מתחיל מגיע לפסוק, אל תאמר אותו פעמיים. כי כל האומר שמה, שמה,
משתקים אותו. חס ושלום, לא רואה שתי רשויות. אז איך אתה אומר, שמע ישראל, השם הוקר השם, עד שמע ישראל, סור. אבל מרן הרב עובדיה בכמה מקומות הוא אומר, כל זה, כשאדם אומר סתם שמע ישראל, פתאום בסליחות, עלה לו פתאום הדמיון לראש, אמרו, תראה איך אני מחזק את הציבור, שמע ישראל! אמר, זה עובדיה יפה, נעשה עוד אחד, שמע ישראל! תירגע, שתקים אותו! אבל סתם יקרא אחד תרגום, למה עשה שמע פעמיים? לא בשביל שמע פעמיים, כי זה יקרא אחד תרגום! אז בזה אין מה לומר פעמיים. יש פוסקים שאומרים, לא, מה פתאום, תגיד פעם אחת ותתחיל. מה פתאום, את השם לא לך? זאת בדרך המשנה. איך אתה עזור אותם, שמע ישראל, וזאת דרך המשנה, ואז תקרא את התרגום. לך למעשה, פסוק, פסוק. עוד דבר, אנחנו מסיימים שתם נקרא אחד תרגום. אנחנו מסיימים במקרא, לא בתרגום. חוזרים על הפסוק האחרון עוד פעם. מרן החידה כותב לחזור? פעמיים. כך כותב מרן במורה בעצם. על החידה. יש מציע כך כותב? כן. גם פתח פסוקים מהפרשה הבאה. איך? פתח פסוקים גם מהפרשה הבאה. כך כותב פתח הדביר. כן, זה עוד עניין. קודם כל, למה זה? לסיים במקרא. עכשיו, מה יעשה אחד שקורא כל יום חלק? אתה קורא ביום ראשון מישהו. כתוב בפוסקים. כל יום שאתה מסיים את הקטע שלו, תחזור לפסוק האחרון. לא רק סוף הפרשה. מדוע? סיים במקרא. כי לסיים במקרא. לחבר. לסיים במקרא. לחבר. אם יש לך שתי פרשיות, תסיים את הפרשה הראשונה במקרא או לא? כן. תלוי. אם אתה קורא אותם מכה אחת, אל תסיים. רק את הפרשה השנייה תסיים. אבל אם אתה עושה הפסקה פרשה אחת, אתה אומר, תן לי לנוח עכשיו. שתי כוסות. תקרא פסוק עוד פעם. אם אתה קורא אותם ברצף, אנחנו נוהגים רבותיי הספרדים, גם חלק מהאשכנזים, אפילו שאשכנזים מגן אברהם מבין, אף אחד לא אומר ככה. לקרוא בהפטרה עם התרגום שלה. אנחנו קוראים גם את ההפטרה. איזה הפטרה אנחנו קוראים? שבת וראש חודש, מה ההפטרה שלה? לא שומע. מי אמר שלה כיסי? כיסי או כיסי? כיסי. לא כיס. הייתי אצל כבל עכשיו, פגישה בכנסת. אז הוא דיבר על רבון החשמל, מוכתים עליו, שאתם שמעתם. אז הוא אמר, כן, שזה אחד לשם שמיים. אמרתי לו, זה נקרא השמיים כיסי. יש כאלה אומרים לשם שמיים, אבל השמיים כיסי. הוא שאמר, כסף הוא זבל, אבל השעה גבר שמילא את השפטון. אולי השפטו זה לא השפעה, אבל איך השפעה. לא, אם אני רוצה לחלק את זה, זה הכיס של החיצים. לא הייתה כל ביום שישי ושבת, אבל אני רוצה לחלק את זה. אם קשה לך, אין מה לעשות. לא, מה השאלה הכי טוב לעשות? לקרוא שתיים מקרא ואחר כך... פסוק, פסוק. מה פסוק? פסוק מקרא, פסוק... לא, פעמיים מקרא על הפסוק, פעם אחת תראה עד כלוס. ולהפסיק גם כשאני אגיע... כמו שאתה יודע, תפסיק. אבל כשאתה מפסיק, תחזור לך. מיום ראשון בבוקר. מיום ראשון. היום, יום שני הזה, לא תקראו פרשת בראשית. להתחיל יום שלישי, יום אחרת. אשכנזים ממלחה. עכשיו, ההפטרה, רבותיי, שבת ראש חודש, איזה הפטרה נקרא בשביל המקרא דבר תרגום? שבת הרגילה. שבת, למה שבת הרגילה? הפטרה רגילה. למה רגילה? היא לא הגיעה ראש חודש. לא, אתה אומר, מה שמחה? הסיבה היא כזאת. מה הסיבה שקוראים שאתה מקרא ואחד תרגום? מה הסיבה? כדי שיהיה מוכן לקרוא. אז במחזור שלם, אתה צריך לקרוא את כל הסדרה. ולכן, אין שתיים מקרא ואחד תרגום על החג. למה אין על החג? כי זה אתה תקרא אותו בתוך השנה בסדרה. חוץ לארבע פרשיות של תרומת הדשן, הוא היחיד שנהג לקרוא, תרגום גם. כן? זכור, פרש, גלים, החודש, רק זה. אבל, בדיוק זה לא חומר. אבל הוא חורד. אמרתי, בזה רק היחיד שקם במי לקט יושר שהוא נהג בזה, אני לא יודע למה. אבל אנחנו קוראים פעם אחת את כל הפרשה, ולכן הפטרה, תקראו את ההפטרה של פרשת שבוע, לא הפטרה שקראו בבית הכנסת. איך הוא יהיה מוכן כך? איך? הוא לא יהיה מוכן להפטרה. מה זה מוכן? עצם אותה שבמחזור אחד אתה תקרא, זה מרגיל אותו שתהיה מוכן. לא זה, פעם הבאה. גם שקריאה של החג, איך תהיה מוכן? הרי הפרשה של החג בפנחס, אתה עכשיו נמצא לפני כן. בסדרה עצמה, זה התקנה שבה נותנת. יש אפשרות שאם החסן קורא את הפרשה, שאלה יפה שאלת. מה שמך? אוריה. אוריה מה? הכהן. הכהן.
שואל אחר אוריה הכהן, האם אפשר לקרוא בזמן שהבעל קורא קורא? אז אני אגיד לכם, לפוסקים, רוב הפוסקים טוענים אפשר לקרוא איתו רק מילה במילה כדי להרוויח פעם אחת מקרא, אבל מרן הרב עובדיה בתחילה גם החמיר בזה, אבל שורה האחרונה, מי שקשה לו מעיקר הדין, אם יש 10 חוץ ממך שמקשיבים לפרשה, אתה יכול לקרוא כשהבעל קורא קורא גם 2 מקרא וגם תרגום, אבל לכתחילה אל תעשו את זה. אני יודע, זה חידוש, ככה הלכה למעשה. בוא נמצא בקריאה עצמה. מה שעשיתי כאן. אתה לא יכול להתפלל, אמרתי, מרוקאים, יצביא גם ששבוע הבא. רק במי שפר עכשיו אתה משתגע. זה לפני השקלות. זה עוד לפני. מה כבודו אומר? טעמי המקרא, אסור לקרוא את התרגום בטעמי המקרא. תרגום בלי טעמים, אבל אמר לי מישהו בקי בקבלה, לא מצא להראות את המקור, אני סומך עליו. מהזמן הייתי מספר לכם את הסיפור שלו, אמר לי שלקרוא אותה במנגינה. לא טעמי המקרא, מנגינה. לפי הטעם, טעמי המקרא גם צריך. לפי הטעם שהרב אמר, שאלה... לא, טעמים לא, טעמים לא. כי התרגום הוא עולם אחר מה... לא, לא התרגום, המקרא. המקרא, טעמי המקרא לכתבילה. לא מעכב. למה לא מעכב? משנה ברורה מוכיח, כתוב למדי תינוקות, יוצאים מדי חורה. איך יוצאים? שואל למשנה ברורה. הרי לא קוראים טעמי המקרא. מפה ראה שלא צריך טעמי המקרא. כולם מקשים על המשנה ברורה. למה? כתוב בטור שלמדים לתינוקות עם טעמי המקרא. מה ראה שלך? אבל לעזוב את זה. בסדר. מה נעשה? מה שכואב לי בחג, שהמקומות המתוקים שאתה מגיע ונהנה, זה נגמר מהר. חבל. אז תמיד נעים איתכם פה בחג, תמיד שמח פה בחג להיפגש בברכיה. באמת, אווירה של חממה אמיתית. שיהיה לכולכם חג שמח. אני בשעה טובה ומוצלחת. מחילה. זה סופר אקסטרה. ואם אתה רוצה עוד יותר אקסטרה, אל תיקחו את זה עכשיו קשה. אני רק אומר את זה, צ'ופר צ'ופר, זה רק למיליארדרים. לקרוא את המקרא מספר תורה. פתח את האחד, תקרא מתוך האחד. כך הרבה נוער ינאה. איך? בלי, בלי פרח. איך? ישים תרגום על הארון קודש. אז אל תעשה, מה אתה רוצה? איך הביתי? אני אמרתי לך פה סרקות, אני אומרת לך שבית ממוחשב, נכון? בית חכם. אתה תתחיל להתלונן, הוא יאבד את השלט, יאבד את... אל תעשה! אמרנו, איפה היית אתם? לקחו את המקום, גמרנו? זה לקחת את המקום, גמרנו? מה שיעור לנו? מה שיעור? יש מישהו שמוכן לתת מי שרוצה סט ששתיים נקרא לך שעבור? הנה, הייתי מצא לכם משהו מהשיעור הזה, בחינם. בחינם, כן? לא כמו אחד שפרסם, תבואו כולם, יהיה שערות סבתא, ים במבה, מסכן כל ילדים, בואו, מה 5 לכל אחד. פרסמת שאתה נותן לילדים, מה אתה פתאום לקח כסף? בסך הכל מכיר רבותיי, זה לא בחינם. לפני שבועיים בשעה טובה יצא שוט שאלות ותשובות, אני בדיוק כאילו. יש פה מעל 400 שאלות ותשובות בקצרה, בכל 4 חלקי שולחן ערוך. נושאים מעניינים בטכנולוגיה, באקטואליה, לגבי קרקועים, יש שם פטנטים חדשים, איך אדם עם קרח פתאום נראה בן 20, עם קרקוע, כל מיני טריקים שגם תלמדו פה קצת, תלמדו מה קורה בעולם קצת. כל נושא המכשירים, מזגנים, אינוורטר, קולרים, יום טוב, כיבויים, משחקים בשעוני שבת, נושא של 7 ברכות, אבלות, ממונות. הספר הזה בסייעתא דשמיא, זה עבודה של כמה שנים, כל השאלות המעניינות ריכזנו אותן בספר הזה. זה עולה 35 שקלים, מי שירצה, מי שאין לו כסף, ישאיר לנו טלפון שלו, אחרי החג, אחת הבנות שלי תתקשר אליו, ניתן כרטיס אשראי. מי שבא בלי כסף יכול לקחת. כמו כן, מי שרוצה, אני מזכיר שוב, הלכות שבת. זה כמו שבת, 2 כרכים, 6,000 הלכות. כל סעודה, אתה 5 דקות קורא הלכות, הלכה לא מעניינת אותך, תעבור עליה, יש כותרת מעל כל הלכה. אתם תהפכו את הבית לאנשי הלכה רבותיי.
זה מש... ויש מפתח בסוף. האישה יש לה שאלה, בשניות מוצא. אותו דבר קיבלנו עין. שתי כרכים עבים, כל שתי כרכים עבים, זה 1,000 עמודים, כל כרך, 1,900. זה 100 שקלים לסט. החגים מראש השנה עד ראש השנה. כל יום חול המועד, כל שאלה, הוא מפתח את הפותח בסוף,